רגע, רגע, חכו שנייה אחת. אם אנחנו מגיעים בסרטון הזה ל-67,900, שזה בסך הכל 112 רשומים, מתחילה סדרה חדשה בהשתתפות כוכב הטיק טוק, דניאל יונה. תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תפעילו בהמון, ויאללה. בואו נתחיל בפרק. וסורי שאני נשמע ככה, אני טיפה חולה, טיפה. סרטון חדש עם אותם בגדים. עוד פעם אתה מתלבש, כל פעם אתה מתלבש אותם בגדים, אחי. די, נו, לפני דקה סיימנו לצלם סרטון, עכשיו מצלמים עוד אחד. אני לא יודע על מה אתה מדבר. בקיצור, בוא נעשה ככה, עושים את המרקי. עושים את המרקי. ואחרי זה? חבילה, הפתעה. אוי, בוא. הפתעה שלא תדעו. לא, שומרים אותה, אותי. אבל לא, אי אפשר. אתה לא יכול, כאילו, אתה יכול לעשות אותה ולשמור אותה בסטור. טוב, בוא לא נעלה, נעשה להם כזה, אתה יודע. ליברפול וצ'לסי. למה, מה, תשארו איתי, מה? תשארו איתי. מה, לעשות SPC? שיהיה, תשארו איתי, מה יש? מה, משעמם להם בחיים? כמה סאקה יש לי? כמה סאקה יש לי, זה טוב, זה חדש. אבל אני מקבל גם בהודעות, אנגו. לא נכון, אני לא צריך לשלם. על מה 7.90? כוס. 7 שקל, בלט. איפה הליגה הסקוטית? יכול לעזור לי? מה? איפה הליגה הסקוטית? הרבה סקוטלנד בזה. סקוטווניה. הנה, זאתי, לא? SPP. We are Bamboe. מווים בווה. יש לי פה גם טוקן. שכחתי. דחל. דחם. אתה צועק, יש שכנים. דחם, מה דחם? אנחנו פה בקרייסס, שתדע לך. תכף יש פה הפתעה גדולה, גדולה, גדולה. איזה הפתעה? אני מנחית ז'ינולה בפריים מומנט. לא בייבי? לא. אפשר לפגוע פה, במרקי. בטח. קודם כל זה רווח נקי, בוא נתחיל מזה. כל זה בחינם, זה רווח נקי למועדון. מה להפסיד פה אין לך? אתה מסכים? חבילה של חולית? לא, ממש לא. חבילה של חולית, אני מוכן להתחתן איתה. מוכן להתחתן עם החבילה הזאת, עם הרי אלקטרום. פרימיום ואלקטרום. אני מאחל לך שתהיה בריא. אני מאחל לך שפעם אחת תביא הדליינר, פעם אחת. הדליינר? הדליינר. לא, יצא הדליינרים, אבל... איך? יצא בחבילה הגדולה. יש לנו חבילה... יהיה הזמן לשים לזה סוף. אופ, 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 אופ. טוב, בוא נעבור למנה העיקרית. בוא נעבור ל... וואה, 85, יופי. מה? שילחץ. מה, זה הנה שלך מפליצה. לא, זה הכי זה הכיסא. עוברים למשתמש של אוהד, המשתמש הלא קריטי, בגדול. לא, לא קריטי, הייתי צריך להחליף את דמבלה. לא קריטי? לא. רונלד לא טוב לך? לא, לא מתחבר. חילוף, דקה ראשונה. האמת שאמבפה מתחבר לי בול. אמבפה הדליינר? אמבפה הדליינר מתחבר לי בול שם, בדיוק על המקום, על המשבצת. ומולר הדליינר? אתה מת היום. 85? לא, די כבר! 85 כפול 10, אה? מטורף. זה אומר... 10 שחקנים 85. זה מטורף. מה אתה עושה לי את זה? פתאום אין ווקאוט גדול. אתה יודע מה קורה לי? אין ווקאוט. מה קורה לי? מה קורה לך? זהו, גמר המשחק בשבילי. איפה הקלפים של הווילפריד זהה? יואו, אימן לך. ווילפריד טוקן. יואו, אימן לך. יש מה, אתה גנוב? כמה אתה, זה 10? דפוק. מה זה, יש לך פה זה? ירגז. 18, איזה טריירד אתה. וזה לא הכל, אתה יודע. זהו, איפה אתה רץ? זה לא הכל. מה זה לא הכל? זה לא הכל, יש עוד. יש עוד? כאילו, לא עשיתי, היה עוד. זה קרימינל גדול. רגע, יש לי צהוב באוזן. איך הגענו לצהוב באוזן אמצע אוגוסט? יאללה, אוהד, אני מתרגש, באמא, 85 כפול 10, הדליינר אחד, אח! סעמק. חלל את השולחן. איזה כאבים. זהו? 85. 10 קלפים 85, חבר'ה, אצל אוהד, קבלו. אתה יודע, זה הכל או כלום פה. אני אומר, תקשיב. נו? תקשיב. מתחילים ככה. נו? מכבים את המסך, אני פותח, אני הולך לאחרון, נותן לחיצה על R3. עוברים שחקן, שחקן. יאללה, קיבלתי את המסך, חכה. לא, לא, תוריד את זה! תוריד את זה! למה לחצת? למה לחצת? רצתי. למה לחצת? עכשיו הם רואים? לא, אתה חותך את זה. אבל למה לחצת? חשבתי זה, מספיק. אסתכל. אסתכל. ראית? לא. היה מסך שחור. אתה אומר לא לחצת? ראית את הקלפים? עוד. מה? ראית את הקלפים? ראית מה יצא? נו. לחצתי עכשיו. טוב.
כן, אני פותח. לא, אמרת את הטוב הזה, אני שונא את הטוב הזה שאתה אומר את זה. אוהד. אני שונא שאתה אומר את הטוב הזה. אוהד. לא, אל תעשה לי את זה. בבקשה, אל תגיד לי שאין פה כלום, כאילו, כלום, שום דבר, שום דבר. אוהד. שום דבר של שום דבר. אוהד. מה? אני אומר לך שאם היית רואה מה יוצא, היית נותן בוקס למסך בוודאות. בוודאות. מה זה? רגע, אז זה הרביעי, 86. מכאן יש רק לאן לעלות. אין לאן לעלות. לא, אל תגיד את זה. אין לאן לעלות עוד. 87, נו מה, זה זה 4, 5, זה השישי. מה אתה כמאס? מה זה אחי? אנשים קיבלו... אנשים קיבלו את דודה שלהם בחבילה הזאת. אין לי מה להפסיד בחיים. לא, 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 לא. תשמע, זה הדבר הכי גרוע, זה הכי גרוע שראיתי, באמת. ניצחת. יש עליי קללה במשתמש הזה. יאללה, בוא נעבור למסע. צריכנו להם עוד הפתעה. זה מחרבן את כל ה-10 דקות ככה. אמא שלהם, מי שעשה אותם, ומי שנתן להם לעבוד. 85 כפול 10, ווילסון, פריד, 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 פריד. פיגל פריד. וואלה, יש לך גם. רגע, רגע, זה במסע, לא? במסך. יאו, הרדי, במסע. יש לי תחושה שפה... אוקיי, אבל לפני שאתה פותח, בוא נעשה דבר כזה. בוא נביא את האורח שלנו לסרטון. יש לנו אורח, חברים. רגע, בוא נחבר קודם את המסך הזה. חכה. אל תלחץ, בבקשה. לא ללחוץ, בבקשה. רוצה לראות. תעמוד על זה פשוט. רוצה פריוויו. די, מה פריו... די, לא יוצא שם כלום אף פעם, די. אם יצא עכשיו אייקון, מה תגיד? בוא תערב. אם יצא יום אחד בזה אייקון, מה תגיד? מה שאתה רוצה, אחי. בוקס לפנים, אתה תקבל בשידור? כן. אין בעיה. בלייב. זה האורח שלנו. אני מת. פתחת? לא, עכשיו לפתוח. פתח רגע. יופי, עכשיו אני מסתיר, סבבה? תעשה את זה בבקשה מקצועי. חכה, חכה שנייה. בוא נחכה שנייה. יופי. בוא נגיד עכשיו השחקן רץ, קפץ למסך, זה... יופי, חץ איקס. לחצתי איקס. חכה. עכשיו זה טוען כזה, טוען, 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 הפסיק לטעון. עוד לא הפסיק, עוד לא הפסיק, עוד לא הפסיק. הפסיק, בטח שהפסיק. עכשיו. לקחתי ימינה עד הסוף. חכה, חץ. נתתי לחיצה על זה ועל זה. על לאר שלוש. נתתי לשניהם. חכה, אל תסתכל. תרים את זה, תחתוך את זה טיפה. או. בסדר? או. רגע, לך לזה. לך לזה. כן, הלכתי אחרון. לא, לנתונים. או, הנה. עכשיו אנחנו... שוער. שוער? שחקן אחרון. לא, זה לא שוער, אין מצב. שוער, רפלקסים, 86. קורטואה? נראה לך. האחרון 87. אתה בטוח שזה לא הראשון? יכול להיות שזה דופליקייט. יכול להיות. זזת? זזתי אחד. שחקן הבא, זה לא שוער. זה לא שוער. דיפנדינג. פיזיקל. דריבלינג. פאסינג. פאסינג טוב. שוטינג. מה זה? מי זה? בלם. הומלס. כן, זה היה... זה היה... זה היה... דופליקט. הדור דופליקט, כן. טוב. הבא בתור. זזת? עברתי. הבא בתור. פיזיקל 80, כנראה שחקן הגנה. 81. 80 דריבלינג. אופה, מה זה? קשר. מה זה? קשר. שוטינג לא טוב, פייס טוב, 80 פייס. גונדוגן אולי? לא, לא גונדוגן. אני אומר, יורנטה. מעניין. מה? שלח לך נתונים, תדע לך סך הכל. העברתי. שחקן הבא. זה גם כנראה שחקן שהוא לא הגנה. דריבלינג, פאסינג טוב, שוטינג טוב, פייס לא משהו. ממפיס דופי. אחי, כמה 85 כבר יצאו? זה 3. 3, זהו, זה נראה לי אחרון. העברתי. וואה, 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 וואה. מה? לא טוב. וואה, עליך, וואה, עליך, וואה, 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 וואה. כבר חשפנו איזה 6 שחקנים, אה? לא, 5. ולוריס. 5. מה זה? ריבלינג 90. אופה. לא. מה זה, קשר? 86 אבל, מתקדמים. בבקשה, אחד טוב, מתחנש. שוער. שוער. קורטואה. אופה. אופה, 89 זה אמירה. חכה, עצור רגע, עצור, אל תחץ. זה אמירה. בואי נספור רגע כמה עברנו. זה חמינה. זה אחד. אני אומר לך, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7? יש לך עוד 3, אחי, מעל 89. נראה לך. לא, יכול להיות גם איזה סאקה. יכול להיות איזה סאקה. חצה? לא.
לחצתי. פיזיקל. מה זה? לא יודע, מה אני רואה? שוטיק 92. זה רונלדו. לא, זה לא רונלדו, זה לוקאקו. 92, אחי, מה קורה פה? שתי שחקנים מעל 92. או מלפדים, יכול להיות גם זה אלדיינרים. וואו, וואו, משהו פה לא בסדר. העברת, אה? כן. ריבל טוב. פסינג טוב, בבקשה רונלדו. שוטינג. לא, זה לא רונלדו. שיק! פטריק שיק. הדליינר יש. אחרון. אחרון? אחרון. בבקשה. חייב להיות מעל 85 גם, תודה. במיוחדים. בדוק? כן. או שזה 85 או מעל. פיזיקל 80 זה טוב. פנדיק 79 זה סבבה. דירבלינג 88, אימאלה. אימאלה. מי זה עוד? לא, שוטינג לא טוב, איך יש לך פה קשר? שמע, זה יותר טוב משלך. לא, בפער, בטח, מה. גם לבנדובסקי, גם שתי הדליינרים. כמה הוא להדרק הזה? מה, הוא יקר? בוא נו, הוא יקר. לא, סתם זבל של שחקן. אני יכול בבקשה לקבל 6,500 לייק? עשית להם חור באוזן, עשית להם. למי שיש צהוב זה הזמן להוציא.